כל כך שמחים יחד, להיות יחד עם חנוך ברקת. שלום לך, חנוך. שלום. אם היית בוחר אתה הרגע שאתה מגדיר אותו לעצמך, הרגע הכי מטלטל בחיים? אז חבר טוב נתן לי לפני איזה 15 שנה ספר, שאחרי שקראתי אותו הבנתי שאני צריך לעבור מעולם הכסף הגדול שדיברת עליו. ספר שנקרא לכל אדם יש שביל. לכל אדם יש שביל. כן, ספר מאוד מכונן. כי קראת ואיזה הסימון פנימי נפל? שאולי יש עוד דברים בחיים שאני צריך לפגוש. לא רק כסף גדול. לא רק כסף, עשייה מסוג אחר. כי בעולמות האלה שבהם חיית וקרן אייפקס והשקעות ושיחות שמתחילות בארוחת בוקר, בטח ליד הסוכרזית בקפה, ב-100 מיליון או 200 מיליון או לא מיליארדים, ממש. עשרות מיליון, כסף קטן. כסף קטן, כן. וזה עולם שאתה מתגעגע אליו? לפעמים. יש שם דברים שגם יפים מאוד. למשל? עשייה, יצירה. תן לי דוגמה ליצירה שהיית שותף לה, שאתה יודע, רצתה במובן הרגשי את השורה באקסל, שהביאה, הרגשת שאתה עושה שינוי בעולם האמיתי. אני חושב שהדברים האלה הם בתוצאה, אם אני מסתכל, אז השלב שבו אייפקס רכשה את השליטה בבזק בישראל, היה איזשהו רגע מכונן, וזה לראות קבוצה בינלאומית שמגיעה לישראל בהשקעה גדולה, הרבה מקומות עבודה, הרבה השפעה. כשאני מסתכל אחורנית על זה, 10 שנים אחורנית, אני אומר, זו נקודה מאוד משמעותית. ומה היה, תן לי תפקיד שלך בתוך תפירת העסקת ענק הזאת דאז של הרכישה? אני אז ניהלתי את הפעילות של אייפקס בארץ. אבל זה אחד מתוך הרבה מאוד אנשים. זה ברור, אבל תן לי איזה, ברשותך, תמונה אחת ספציפית בתוך התהליך של העסקה, שהסימונים נפלו, שהכוכבים הסתדרו ברגע הנכון, שהיד חתמה על החוזה, כדי להבין בדיוק את החוויה שלך. החוויה היא לא בנקודה, היא לאורך תהליך. אולי זה אחד התובנות מהעסקה הזאת, שצריך להסתכל לאורך זמן, זה לא נקודה שבו אתה פתאום מגלה, אלא שהוא תהליך שהוא מסע. אולי כל החיים זה מסע. כמה, רק כדי להיזכר, כמה כסף היה בעברה הבנקאית? זה לא רק אנחנו, היינו שותפים עם קבוצת סבן, כן. עם אורי ארקין, אבל העסקה הייתה $1 מיליארד. $1 מיליארד. כן. ונשאר לי סך הכל מספר טלפון עם הרבה אפסים. ועברת לתוך שבילי החיים, אתה אומר, לקחו אותה לתוך עשייה, שלוקחת את התובנות העסקיות שלך, ולוקחת אותם לתוך עשייה שהיא קצת אחרת. מה היא? אחרי שסיימתי את התפקיד באייפקס, שאלתי הרבה פעמים, איפה נקודת המעבר מהעולם העסקי לעולם החברתי? והסבירו לי תמיד שזה מים וזה שמן וזה תפוחים וזה תפוזים, וזה לא מה להתערבב. ובמשך כמה שנים הסתובבתי בעולם החברתי, בהתנדבות, בפעילות, בעשייה, ושאלתי למה אי אפשר להשתמש במודלים שהשתמשנו בעולם ההון סיכון, בסטארט-אפים. תביא דוגמית, מה זה הסטארט-אפ החברתי? סטארט-אפ חברתי, אולי אנחנו ממש בימים אלה פותחים עסק חברתי חדש בירושלים, חברה בשם קלפטה, חנות חברתית ברחוב אגריפס, שמוכר בגדי אופנת נשים, עודפים, ציוד בית, ומכשיר ומעסיק צעירות בסיכון ביחד עם עיריית ירושלים, ביחד עם עמותת אלם. זה עשייה. עשייה חברתית לצד הצד העסקי. אבל איך זה בדיוק מתחבר? אתה מתבונן על העסק הזה, אתה בא ואומר, אני רוצה להציל נערות ממוסדות שלא יידרדרו למקום עמוק יותר, ובונה שם מסגרת, ומה שמגיע לקופה יהיה בסדר, המדינה תסבסד את זה, ואתה בא ואומר, אני רוצה בסופו של דבר הזה, שהעסק הזה יהיה בקוסט פלוס. איפה האיזון? האיזון הוא בזה שאנחנו דגלנו בזה שהעסק צריך להרוויח כמחצית מה שעסק דומה ללא הפרויקט החברתי. מרוויח, הוא חייב להרוויח. זאת אומרת, להרוויח כמה... זאת אומרת, כן שתהיה שורת רווח. בהחלט. אבל אם מרוויחים שם שורת רווח של 10%, שיהיה רווח של 5%. נכון, ממש ככה. בכל עסקים היום אנחנו מפעילים היום בארץ 11 עסקים חברתיים. הראשונה זה מסעדה בתל אביב בשם ליליות, שבת בבית אסיה, קפה רינגלבלום בבאר שבע, בשכונה ד', מקום מדהים, מקסים. ובתוך המעבר הזה, ואם והיה ועסק לא מרוויח, במקומות האייפקסים, הרי אייפקס שמה הולך לפניה כאנשים שיודעים to monetize, אקסלים, ביצועים, דוחות כמו שמעט גופים בעולם. לא מתאים, שלום אדוני, לך הביתה. פה מה עושים? הילדה חוסה, לאן תלך אם היא לא מרוויחה?
אז אני יכול להגיד בגאווה שמתוך הפעילות של השש-שבע שנים האחרונות, סך הכל העסק אחד סגרנו. ובעצם הקו שמוביל אותנו זה שאם הצד העסקי עובד והצד החברתי לא מצליח, אנחנו משקיעים מאמץ לטפל בצד החברתי. אם הצד החברתי עובד טוב והצד העסקי לא עובד כמו שצריך, אנחנו משקיעים לשפר את הצד העסקי. רק אם גם הצד העסקי וגם הצד החברתי לא מצליחים, אנחנו אומרים, הגיע הזמן להרים ידיים ולסגור את העסק. אז אני... תפיסה אחרת. זה באמת יוצא דופן, ונדמה לי שכל אחד מאותם 11 עסקים חברתיים שווה סרט, שווה ספר, שווה פגישה, שווה ללמוד ולהכיר עוד את האנשים שעושים את המבצע כל כך... לא מובן מאליו הזה. אני אגיד שאחד הדברים היפים שאנחנו פוגשים, היום אנחנו מעסיקים בעסקים החברתיים שאנחנו שותפים בהם בקרן דואליס, כ-400 איש, שמתוכם כ-100 משתתפים בתוכנית שנתית של הכשרה ותעסוקה של אוכלוסיות חלשות. אבל אחד הדבר היפה הוא שאנחנו מרגישים שינוי של אנשים שנמשכים מהעסקי לתוך הפעילות של עסקים חברתיים. וזה אולי הדבר החשוב ביותר. כן, עסק עצמו הוא חשוב, אבל השינוי הזה בחברה הוא הרבה הרבה יותר משמעותי. חנוך ברקת, אני רוצה להגיד לך כמה דברים. קודם כל, ברשותך ניפגש שוב ונתאם. נשמח. דבר שני, להגיד לך תודה על המפגש הזה ועל התובנות בתוך שביל החיים. אנחנו נעביר אליך, אל הוואטסאפ שלך, תמונה מתוך המפגש הזה ואחר כך סרטון, כדי שאתה תפיץ את זה במעגלים החברתיים המתאימים. ואנחנו נפיץ אותם גם כן בתוך המעגלים החברתיים שלנו ונפיץ אותם במשותף. בשמחה. תודה רבה מאוד. תודה רבה.